יש לך מוגבלות כלשהי? מה? מוגבלות. פיזית, נפשית, שכלית, ראייה, שמיעה. אתה משתמש בקביים או בכיסא גלגלים? ממש לא. אתה יכול להיכנס. כשאתה לא מנגיש שירות או עסק לאנשים עם מוגבלות, אתה פוגע בזכויותיהם וגם עובר על החוק. שוויון ערך האדם, אה? אז זה אומר שכולנו שווים. אבל המציאות קצת אחרת. החלטנו לצאת לרחובות בארץ, להתנסות ובעצם להרגיש איך זה להיות. להיות מוגבל ליום אחד. להרגיש את המבטים שמנסים לפענח את הסיפור שמאחורי הכיסא. להשפיל את המבט כי אין מה להגיד. לקבל עזרה מאנשים סתם ברחוב, גם כשלא מבקשים. לפחד לבקש עזרה כשנתקעים. להבין איך זה שאדם בגיל של סבא וסבתא שלך רוצה לעזור לך. לקבל שירות מהיר כי לא נעים למלצר. להסתובב באזור עם המון אנשים שמפנים לכבודך את הדרך. ובזמן כל זה להבחין בחיוך מזויף שמרחם עליך, על המצב שלך. לנסות בסך הכל ליהנות מיום רגיל של בילוי בעיר, בילוי בכיסא גלגלים. חוקי הגיחה. אסור לקום מהכיסא. עולים על תחבורה ציבורית עם הכיסא גלגלים. אסור לדרוס אנשים בדרך. נכנסים לשירותי נכים. מיכל, אל תדרסי אנשים. מסענו התחיל בשעה 5:45. עדיין זה נקודה אדומה. אני רץ. זה מצלם. מצלם? אני חייב להביא כל מה שהעולם מציע, כל פעם שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך אור. תיאבון, מיכל. מה את אוכלת? ספרי לנו. וואו. אני חייב להביא כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממסטל אותי. ויש אצלך אור, אני בטח עוד אחזור. התחלנו לעבוד. אז הנה כמה עובדות על אוכלוסיית בעלי המוגבלויות במדינת ישראל. בישראל, כ-720,000 איש מוגדרים כבעלי צרכים מיוחדים. הם מהווים 20% מאוכלוסייה, כלומר 1 מ-5 אנשים. ישנן 4 סוגים מרכזיים של צרכים מיוחדים. פיזיים, התפתחותיים, נפשיים ושכליים. אנחנו בחרנו להתמקד במוגבלות הפיזית, בגלל המהירות הגדולה שלה והניגוד שיש בינה לבין היציאה למפעלים וטיולים של התנועה. ביישובים בעלי רמה סוציו-אקונומית נמוכה, קיים אחוז כמעט כפול של בעלי מוגבלויות מאשר יישובים בהם רמה סוציו-אקונומית גבוהה. בנוסף, קיימת קהילה גדולה מאוד של בעלי מוגבלויות אשר מוגדרים כנכי צה"ל. בקרב הילדים, כ7.5% הם בעלי צרכים מיוחדים. מתוכם, 1.4% בעלי נכות פיזית. אם נציב נתונים אלה בתנועה, שיש בה כ-30,000 חניכים, נגלה כי מדובר בסביבות ה-400 חניכים. אני חייב להביא כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממסטל אותי. מתחיל. אנחנו מתרגשות. וואי וואי. מוכנות להפסיק ללכת להיום. ברייק הלג. You have the right to remain silent. That means shut up. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding. תעזרי, את יכולה לעזור בידיים כדי להעט. אל תעזבי. אישה מבוגרת, כן, היא פגשה אותנו ואמרנו לה בוקר טוב, והיא ממש נבהלה והיא התחילה לשאול אותנו שאלות. והיא דאגה לנו. ממש דאגה. רצה לתת לנו כסף, זה היינו בשוק ממש, אמרנו לה זה בסדר, יש לנו כסף, אנחנו לא באמת מוגבלים. זה ממש מלחיץ, היא ממש היה לה דמעות בעיניים, ראינו את הדמעות, זה היה עזוי. זהו, ממש יצאנו עכשיו מיד שרה. היא הייתה מדהימה. היא הייתה מדהימה. והיה לה אכפת מכל הנושא, וזה שבארצות הברית יש ושום רכבים. אני אישית קצת קשה לי עם זה, אני מרגיש שאנחנו משקרים קצת לסביבה. אני גם מרגישה מאוד קשה לי, אני מרגישה שאני חיה בשקר, אנשים מסתכלים עליי ואני לא באמת... לא יודעת, זה ממש מוזר לי, אבל מתחילים את המסע, זהו. בטח, עוד קצת נתנה ניפוש. מה השעה? וואי, רגע. 11:15. 11:15, לקחנו 10 דקות לעבור רחוב וחצי. ועשינו את כל הדרך. 10 דקות. רבע שעה. ובהלוך לקחנו עד צרונה להגיע רבע שעה, אנחנו עוד נראה כמה זמן ייקח לנו. ואנשים מסתכלים, אנשים נועצים מבט. כן, זה לא נעים. וזה קשה,
קשה. ממש. באמת קשה בידיים, אנחנו יוצאים מפה עם שרירים שחבל על הזמן. שקט שרירים. טוב, בנות, עברו את הכביש. יאללה. שנייה. השעה עכשיו 11:40. כן. לקח לנו 35 דקות לעשות קצת פחות מקילומטר. דרך שעשינו ברבע שעה. בהלוך. בהליכה איטית. בהליכה איטית ורגועה. היה קשה בטירוף. רגע, אני ארים... אני מרגיש כאילו אני אחרי מרתון. וואו, זה ממש קשה. אנשים מסתכלים, בוהים ממש, וזה זוג ממש חמודות מאיזה קיבוץ בארץ. הם עזרו לנו. וואי, נראה לי יש פה משהו. לא יודעים שומעים. הם עזרו לנו, וממש כואבות הידיים, ממש. אני מרגישה כאילו אני לא יכולה יותר, אבל... אני בא לי לוותר. מיכל רוצה לוותר, אבל מבחינתי זה אתגר, ואם הצבתי לעצמי אתגר, אז אני לא מוותרת. שקט ומיכל. דבר ראשון, מה שראינו בכיורים, אין פה מקום לרגליים. בעיקרון צריך להיות מקום להיכנס כדי שיהיה אפשר להתקרב. פה את יכולה להתקרב רק מהצד. כדי להיות קרובה, צריכה להיצמד כאילו בצד, ואז את יכולה להגיע לכפתורים. כן, בקלות. אסור שהכפתור, או אם זה מסך מגע, שלא יהיה יותר מ1.20 מטר. אפשר להגיע. אתם רואים פה שיש לעיוורים, יש גם פה ב5 יש את הנקודה, כדי שהזהו ביניכם אמצע. X ביטול ועיגול זה המשך. זאת לדוגמה מעלית שלא נגישה לנכים. מרגישות את הסוף? לא. הנה דוגמה למקום שלא. לדוגמה הכבד מיכל שלנו מנסה לעלות במדרגות. אני רוצה שתבינו רגע מה קורה כאן, כי העלייה הזאת, שנראית הדבר הכי קל ובסיסי בעולם, קשה בטירוף. בטירוף. כל זה הצלחנו לעבור אותה, הנה ככה. אז אנחנו ממש מחוץ ליד שרה, סוף היום. השעה 3:30 בדיוק. זאת אומרת, עברנו 5.5 שעות. 5.5 שעות. באנו להיפרד מהכיסאות. עצוב ולא עצוב. כן. החוויה שהיא לא נשכחת. לא. אני מקווה שהיא חד פעמית. אני גם ממש מקווה, זה היה קשה. זה היה לא פשוט בכלל. הרבה זמן אני כזה תחושה לא טובה בלחיות בארץ, כאילו המצב וכל הדברים האלה, ופתאום זה כזה מחזיר את האמונה באנשים שכל בן אדם שלישי או רביעי שעוברים לדוס שואל אם צריך עזרה או משהו כזה. או עוזר. או עוזר, אז זה ממש מדהים, והרבה אנשים שאלו גם מה אנחנו עושים ומה זה, והרבה מאוד גם קלטו שזה ניסוי ושזה לא אמיתי, כנראה שאין לנו את החזות כן, גם כולנו היינו באווירה כזאת נורא כיפית, ולעשות מזה שטויות וצחוקים. אבל המבטים. המבטים. לא נעימים. היו הרבה מאוד מבטים. זהו, אני... טפו טפו טפו, תדע לאלה אנחנו. לי היה ממש קשה, כמעט חשבתי לוותר בסוף, אבל הנה אנחנו בעלייה האחרונה. העלייה האחרונה. נוסעים במכונית הישנה לתוך הלילה הרקוב. קטע שבו מיכל מתה. אתם רוצים לבוא איתנו לתנועה או לא? הגשם שוב נהיה כבד ולא רואים ממנו. מיכל, איך הולך? צבי אומר שגשמים כאלה מזיקים לחקלאות. אני יכולה להגיד ש... ואני חושב היה לי... כמה חם בבית. היה לי ממש... ואיזה מסכנים החיילים ששוכבים עכשיו בבור. סע לאט, סע לאט. בקיצור... ברדיו החלפון של הגשש פתאום התחילו חדש.